בטח כל הלילה עד הבוקר בלי לנוח, בלי לישון. בואו נעשה ביחד בלי הפחד והעץ, בלגן גדול ורעש כל הלילה שיגעון. ואם הזקנים יבואו יבקשו אולי קצת שקט, אז נאמר להם תבינו שאנחנו ילדים. ילדים מה הם בעצם, זה אור וזה הקסם, זו סדרה של עוד נגמרת כל האושר בחיים. יואו! יואו! אהי! בום ברום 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 במ ברם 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 בום ברום במ ברם במ ברם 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 במ ברם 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 במ ברם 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 במ ברם במ ברם במ ברם ברם ברם. ואם הזקנים יבואו יבקשו אולי קצת שקט, אז נאמר להם תבינו שאנחנו ילדים. ילדים מה הם בעצם, זה אור וזה הקסם, זו שמחה של עוד נגמרת כל האושר בחיים, כל האושר בחיים, כל האושר בחיים. Лири Эртель, Элис Бреннер и замечательный водитель этого автомобиля. Это потрясающе просто. Это же нашли такую игрушку, которая нравится детям и папам.